אז בסדר. קודם כל אני רוצה לברך אתכם שאנחנו נפגשים במפגש השביעי של המיזם של הרשות פינה אינטימית בזום, ענף בזום טרווינקל. היום אנחנו מביאים נושא שונה, לא בדרך כלל הבאנו תוכניות מוזיקליות, ופעם אחת הבאנו, כן, דיבור על סופרים. היום אנחנו בחרנו בנושא מעניין, ואני רוצה להציג למי שלא מכיר, נראה לי שכולם בטח מכירים הרבה, את דניאל גלאי, שהוא מלחין, מתרגם וסופר, יושב ראש בית לוי, אגודת סופרי ועיתונאי היידיש בישראל. דניאל הוא חתן פרס ראש הממשלה לקומפוזיטורים בשנת 2009, הוא פרס למפעל חיים במוזיקה יהודית מטעם הרשות הלאומית לתרבות היידיש, בשנת 2020. ההרצאה של דניאל היום היא על אינטונציה ביידיש. יש הטוענים שמאפיין ייחודי של היידיש הוא מתן משמעות הפוכה ואירוניה למילה באמצעות האינטונציה וההקשר. אני לא בטוחה שזה נכון, אבל אתם תשפטו. אבל אני רוצה לחלוק איתכם פרט מעניין שקראתי בימים האחרונים. על פי מחקר שערכו באוניברסיטה בר אילן, כמחצית מ-2,600 ביטויי הסלנג המוכרים בעברית בשנת 2002, מקורם בשפות זרות, ומתוכם 48% ביידיש, 640 ביטויים ביידיש, 26% בערבית ו-14% באנגלית. יחד עם זאת, בשנים האחרונות ניכרת החלשות של ההשפעה היידית על העברית, כתוצאה מהצטמצמות מספר דוברי היידיש, אבל בכל מקרה, השפעה לא מעטה עם כחצי מהביטויים בעברית באו מהיידיש. בסוף ההרצאה דניאל יענה לשאלות, ואנחנו מבקשים שתעבירו לנו את השאלות בצ'אט בזמן שהוא מדבר, או בסוף ההרצאה. תהנו, בבקשה דניאל, הבמה שלך. תודה רבה, תודה רבה יהודית. אז קודם כל אני רוצה להודות ליהודית סולל, מנכ"לית של הרשות, לדוקטור שרה זיו, היושבת ראש, על ההזדמנות הזו יוצאת דופן להציג את הנושא של האינטונציה ביידיש, שהוא כל פעם יותר אקטואלי, יותר, הוא מתחמם אפשר להגיד. זה לא היה ככה, הייתי אומר, בשנים האחרונות, אבל לאחרונה אני מרגיש עוד ועוד עניין ורצון וסקרנות לדעת. עכשיו אני מדבר בעברית בכוונה, כי אני רוצה שכמה שיותר אנשים נכנסו ולא יודעים מי שילמדו מי הנושא, כן? אבל אני אביא דוגמאות ואני קצת אשתמש ביידיש, אז אני לא יכול לשאול כרגע את הקהל מי לא מבין יידיש, אבל אני מדבר כרגע בעברית, ואני מקווה שנגיע גם ליידיש. עכשיו, הנושא של האינטונציה, הוא לכאורה נראה כאילו מופשט, כאילו אינטונציה, מה זה? ביידיש מעניין אותך ספרות, הומור, שירים, מה זה אינטונציה? אבל אני רוצה להגיד לכם שבעיניי זה נושא מעשי ביותר. נכון שיש היבטים התיאורטיים, הפילוסופיים, למה ליידיש יש הניגון הזה ואין ניגון אחר ואיך זה אצל עמים אחרים ומה היחס בין היידיש לעברית, שזה דברים יותר מקיפים. אבל האתגר הגדול של האינטונציה בזמן שלנו הוא בשאלות שאני שאלתי בפרסום שלנו. אני שאלתי ורת יידיש, מי מדבר יידיש נכונה, ורת ריכטיק מיידיש, כמן פרבסר אינטונציה, האם אפשר לשפר את האינטונציה, ומה הם הכלים לכך? ולכן זה נדי כלים דרצו. כלומר, אני אנסה, לפחות בשביל פוטר צוברן, אני אשיב על שלושת השאלות האלה בקצרה ובצורה נמרצת. מי מדבר יידיש נכונה? כמובן שמדברים ביידיש נכונה בחוגים
האורתודוקסים, החסידים, שמדברים את השפה, מזה דורי דורות, וזה בלי שיהיו בכלל מודעים לאינטונציה שמדברים, אבל זה עובר מדור לדור וזה נכון. מצד שני, אני רוצה להגיד לכם, ראיתי לפעמים בסרטים בארצות הברית, שמעתי אינטונציה אצל חוגים גם דתיים וגם חסידים, אבל שהיא מאוד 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 רחוקה מהמקור, באותו אופן כמו האנגלית נכנסת ליידיש, אז גם האינטונציה האנגלית המודרנית, הניו יורקית, נכנסת ליידיש ומעוותת את אופייה. אז זהו, עניתי על השאלה הראשונה. השאלה השנייה, האם אפשר לשפר את האינטונציה? אז התשובה היא, אם אתה רוצה, אפשר. זה עבודה, זה אפשרי. אתה צריך מאוד מאוד לרצות, אבל זה בהחלט אפשר, ואני עוסק בזה. התשובה הזו היא מאוד משמעותית, כי ישנו, הייתי אומר, דור שלי, והדור הזה יש גם אנשים שחושבים, טוב, זה בא מבטן ומלידה, עם חלב האם ינקתם את היידיש, אז יש לך. אם אין לך, זה אבוד, כבר לא יהיה לך, אתה לא שווה, אתה לא שייך למועדון של דוברי היידיש הסיסית. אז אני אומר, לא, אפשר לשפר ולהגיע לשליטה מלאה באינטונציה שביידיש. והשאלה השלישית הייתה, מהם הכלים לכך? והכלים הם בעצם הנושא שהיום נפרט מאוד, דרך שאלות, דרך ציווי, דרך מבנה המשפט, באופן מאוד מאוד כללי. אנחנו, התזה העיקרית שלי היא שבשפת היידיש, הדגש העיקרי, אם מדובר במילה בודדת, אם בשתי מילים, או בשלוש מילים או יותר, תמיד ההדגשה היא בצליל הנמוך ביותר. להבדיל מאשר בעברית, אנגלית, ספרדית ועוד שפות שאני יודע מערביות, ששם באופן די טבעי הדגש הוא בצליל הגבוה ביותר. אני אומר טבעי מפני שזה מישהו יש לו טון דיבור מסוים, הוא רוצה להדגיש משהו, אז הוא עולה בסולם. אבל יהודים הם יהודים, הם שונים, אז הם מכירים בכך שלכל העמים, אומות העולם, אומס העולם, האינטונציה שלהם היא למעלה, אבל היהודים כך קרה, לא יודע בדיוק איך זה התחיל, אצל היהודים, אינטונציה הוא בצליל הנמוך ביותר. ואני אומר דברים מתוך זה שאני למדתי את הנושא הזה 25 שנה. חשוב שתבינו איך הגעתי לזה ומה עומד מאחורי כל הדברים שלי. זה לא שכנתי הרצאה לאינטונציה, לא, לא, לא. התכוננתי למעלה מ-25 שנה. ב-1995 כתבתי מאמר ראשון בעברית, בו אני משווה את העברית המודרנית המדוברת שבימינו מול שלוש שפות אחרות שהן יידיש, אנגלית וספרדית, ועשיתי איזה מחקר משווה דרך דגדוג בכל השפות, מה דומה ומה שונה, ויש הרבה דברים שונים, אבל היום אנחנו לא משווים את השפות עם העברית, היום אנחנו בעיקר מתרכזים ביידיש עצמה. איך האינטונציה ביידיש, כשזה מילה אחת או שתיים או שלוש, ואחרי המאמר הראשון שכתבתי אותו בעברית, כתבתי וגם פרסמתי ביידיש, וגם פרסמתי באנגלית, ולפני שלוש שנים, ב-2018, השתתפתי בהרצאה
בקונפרנס, בכנס מאוד חשוב, בצ'רנוביץ, ומשם יצא מאמר באנגלית, וההרצאה שלי באמת זכתה לעניין רב על ידי אנשים, פרופסורים מאוד מכובדים, שלא שמעו אף פעם הרצאה בנושא הזה של אינטונציה ביידיש. ומאז הדברים התחילו להתגלגל די מהר. עכשיו תראו, כל אדם שעוסק ביידיש, הוא מודע שבאינטונציה ביידיש יש איזה רוז'ינקה, יש איזה משהו מיוחד, ונהוג לומר שביידיש זה מצלצל יותר טוב. אותי זה קצת מעצבן הדיבור הזה, מפני שכל שפה יש לה את הייחודיות שלו, שלה, וכל אחד, כל דובר שפה פורטוגזית או רוסית, מרגיש שהנה זה הצליל הנכון, הנה זה האינטונציה הנכונה. אבל מה? אני עוסק בלנתח, להסביר, להבין איך פועלת האינטונציה ביידיש. יודל מרק, שהוא היה הלינגוויסט הבלשן מהגדולים שהיו לנו, הוא כתב ספר דקדוק יידיש עבה מאוד, והכי טוב אפשר להגיד, ושם הוא משתמש לפחות 50-60 פעמים במילה אינטונציה. הספר כתוב ביידיש כמובן, הוא ברמה מאוד גבוהה, ואני למדתי וממשיך ללמוד הרבה ממנו. הוא משתמש הרבה במילים, במילה הזו אינטונציה, ברגעים שונים, מול נושאים שונים וכו' וכו'. אבל יודל מרק המכובד, הגדול, הוא לא עמד על מה הוא האפיון העיקרי של האינטונציה ביידיש. והנה אני מעביר לכם ככה בקלות, האפיון העיקרי של, של האינטונציה ביידיש היא שהוא בצליל הנמוך ביותר. ומיד אנחנו נראה את סרטונים שאולי חלק מכם כבר ראיתם, אבל עכשיו עם ההזדמנות להסביר קצת יותר, אני הכנתי מבוא ו-12 סרטונים קצרים, בו אני כל פעם עומד על אספקט אחר של השפה, הוא כולו ביידיש, אז מי שעכשיו מרגיש בליבו, אוי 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 אוי, מוכרים לחתול בשק, ציפיתי לשמוע ביידיש, אז שם תשמעו ביידיש, ואני אסביר דברים בעברית, ארכיב למה שיש שם, אז אם ניגענו כבר לנקודה הזו, אז אני מציע ינקל, שהוא אסיסטנט הטכני שלנו, הוא יביא לנו את המבוא לסרטים האלה, שכל אחד יכול לקבל אותם, קראנו לזה 12 שורים באינטונציה, הנגנה, ויש מבוא. אז אני מבקש לראות את המבוא, הנה פה הסרטון הראשון, עכשיו אני שותק ושומע ביחד אתכם. שולם עליכם. Ein will mir reden wegen Intonatie, wegen der jüdischen Intonatie. Die Chashivis von der Theme ist, als euch mir reden mit der richtigen Intonatie, das bringt rein Klarkeit in dem Satz, es hilft dem Sikorn zu gedenken und es bringt rein dem jüdischen Nigen, dem jüdischen Tam. Ich gebe euch ein Beispiel, Lemosche Leubig sagt, die jüdische Intonation ist wichtig, weil sie bringt rein dem jüdischen Tam in dem Dibur. Dem jüdischen Tam wird da betont und auf einen niedrigen Ton. Und das ist der Hauptprinzip, was ich will aufklären. Der Hauptstrich von der jüdischen Intonation ist, was wir eben mit ein bisschen an Echern klang
umirgehen arop bis niedrigsten Klang, was ist Batont, und von dannen gehen wir arauf. Wir reden jetzt wegen der Melodie, nicht wegen dem Volume, wegen der Starkheit von dem Satz, nur von dem Klang, die Euigkeit, dem Pitch von dem Satz. Die Methode, was wir wollen benutzen in die Klassen unsere, ist zu übertreiben. Ich will sagen, bei mir ein Übertreiben, die Gedanken sollen sein klare. Ich will sich euch benutzen mit der Hand, zu machen eine Visualisation von der Musik. Und ob es ist nötig, können wir vergleichen zwischen der jiddischen Intonation und der Intonation von anderen Sprachen. Geht es zu viel dem Unterschied? יופי, ראינו את הסרטון המבוא לסרטים. אני פשוט קורא מה שיש לנו פה. חשיבות האינטונציה, בהירות, זיכרון וניגון יהודי. ובהמשך, הדגשת הצליל הכי נמוך בסולם, הקליימקס, הפיק, גובה הצליל וקו המלודי, דרך עוצמת הצליל והערכת המילה המודגשת. כלומר, שאני מבליט צליל או מילה או עברה מסוימת דרך גובה צליל, ביידיש הגובה הנמוך ביותר, אבל אני גם יכול לעשות דרך הוספת עוצמה, פורט, פיאנו, וגם להעריך את המילה כדי להבליט אותה יותר. והמתודה, איך אני משתמש כדי להציג את כל הנושא הזה, היא שאני מגזים מאוד את הצגת הנושאים, אני ממחיש דרך תנועת היד, זה גם יכול להיות דרך הראש, זה מאוד מאוד נוח, ולעיתים קרובות אני לוקח את היידיש, ואני מציג אותה עם הניגון הנכון, ומיד אחרי כן בניגון הלא נכון, וככה אני לומד לדעת מה זה נכון ומה זה לא נכון. אני רק אוסיף מילה אחת לשורה הראשונה של בהירות, מהם המטרות שלנו, כן? בהירות בדיבור, זיכרון שהדברים יזכרו יותר טוב, ושיהיה ניגון יהודי, ואני מוסיף עוד רביעית שעדיין לא רשום פה. הדיבור הנכון ביידיש, זה נותן לנו ביטחון, זה נותן לנו איזו תחושה של הנה אנחנו על הקרקע הנכונה של היידיש, וכמובן שכמו כל שפה, הדבר הזה בא לידי ביטוי בשיחה עם אחרים, אז אנחנו, כשאנחנו מדברים יידיש נכונה, נוצרת איזושהי קהילה שמבינה אחת את השנייה, מבינה את עצמה, מבינה את הרמזים ואת הסודות שלה. נעבור עכשיו לסרטון הראשון שלא סתם בחרתי בו. אז בבקשה, יאנקל, הסרטון הראשון. שולם עליכם. פרייג ורטר. די פרייג ורטר, למושל ור, וו, ווס, זה נטומית בטונט און אופן נידריקסטן טון. למושל, וילסטו לרנן יידיש? צוזמן יותר, וילסטו לרנן יידיש? און אומר אום על אנדר זאץ, למושל, ור איז דו די... Die Melodie hebt dann unten und es geht gleich herauf. Und sie doch fragt Wörter, was ist, was entfernen auf Ja und Nein, ne Moschel. Ob deine Eltern gerät jüdischen Stub, zusammen mit mir,
Ob deine Eltern gerät jüdisch in Stub, der Batonterton auf den niedrigsten Klang. ועכשיו בעברית, אנחנו מתחילים במילות שאלה, לדוגמה מי, איפה, מה, מתי וכו' וכו'. ויש גם כן שאלות שהן מונות על, ועונים עליהן בתשובה של כן או לא. למשל, אם אני אומר, אתה בטוח? אז כשאני שואל, אתה בטוח? אני לא שואל ומי ואיפה אתה. אתה בטוח כן או לא, זאת התשובה, כן? עכשיו בעברית, אני אשאל, אתה בטוח? Are you sure? Estás seguro? Uno y Fidish, will ich fragen, bist du sicher? Bist du sicher? Das Wort sicher ist betont auf dem niedrigsten Ton. Rotze lilmod Yiddish, rotze lilmod Yiddish. Auf Fidish wird es sein, willst du lernen Yiddish? וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אני מוסיף מילה ונעבור לסרטון הבא. גם הציווי אימפרטיב in יידיש הוא עם הדגש בציווי עצמו, כלומר בתחילת המילה. אם אני אומר אס קינדלה, אס קינדר, אסט, אז אס מודגש. אם אני אומר שרייב די לקציה, פרשרייב deine lectures, verschreib, ככה אני מתחיל את המשפט, את הציווי, עם הצליל הכי נמוך, בצליל הכי נמוך ביידיש, ובעברית אני אגיד, תכתוב את השיעור, תבוא לפה, בוא הנה, ובשפות אחרות. אני בעיקר אשווה עברית ויידיש, כן? כי זה יותר קל לנו, אבל זה תופס לגבי יתר השפות. ובכן, מרגן הריבר צום דריטן, צום דריטן סרט, יו? צום דריטן פילם. אנחנו עוברים לסרט הבא. בבקשה, ינקל. שלום עליכם. בטונונג אויף אין וורט, Euch in ein Einzelwort ist da a Musik. Le Muschel, ich sag, Schönkeit. Schön, der erste Teil wird betont. Wo auf dem niedrigsten Ton? Schönkeit. Le Muschel, Spektakel. Auf andere Sprachen, auf Spanisch wollte ich gesagt, Spektakulo. Das heißt, das betonte Wort und Teil von Wort ist auf den ersten Ton. Euphidisch, Spektakel. Und es sind vor allem Konverben. Einstehen. Einpacken. Der Präfix, der erste Teil von Satz, er wird betont. ועכשיו הסבר, הדגשה על מילה אחת בודדת, כן? נתתי פה את הדוגמאות של שיינקייט, יופי, ספקטקל, שואו, כן? ובעברית אני אגיד אחרת, יופי, היופי, כן? היו, אני אדגיד את זה למעלה, וספקטקל, איך אומרים בעברית? ספקטקל זה מופע, אבל ביידיש, אני אומר, ספקטקל. עכשיו, תראו, משהו מאוד מעניין ומרתק. על מילה בודדת, כלומר, על התא הכי קטן של השפה, אנחנו יכולים כבר ללמוד ולבחון ולהתפלא מההבדלים, כן? ומאוד רצוי לעשות את זה במילה בינלאומית, כמו ספקטקל, כן? כי אנשים שולטים
בשפות אחרות כמו באנגלית או ספרדית או צרפתית, אז זה מילים עם שורש לטיני, המילים הבינלאומיות, אז הן מוכרות לנו בשפות אחרות. אז קל מאוד להשוות את ההדגשה. לא רק בגובה, לפעמים ההדגשה בעברה יכולה להיות באותה עברה, ביידיש וביתר השפות, ויכול להיות בעברות שונות, כן? בספרדית אנחנו אומרים אספקטקולו, ובעברית, ביידיש, ספקטקל. זה מקרה שזה ממש באותה עברה, ההבדל הוא בגובה, כן? אבל יש מילים כמובן שזה לא יהיה באותה עברה, אבל זה נוח מאוד להשוואה. אנחנו צריכים כל הזמן להשוות בין הניגון שלנו, האינטונציה שלנו, ביידיש מיתר השפות. ורק כך אנחנו יכולים לשפר את האינטונציה של היידיש. כי תמיד יש לנו שפה אחת שולטת יותר. במקרה שלנו ייתכן שזה עברית, ייתכן שזה אנגלית. אז אתה צריך לתת לניצן הזה של היידיש לגדול עוד ועוד, תוך כדי השוואה והיפרדות ועצמאות משפה אחרת, מבלי לקלקל את הקודמת. אני לעתים קרובות קורא, מדבר ביידיש, אחר כך אני עובר לעברית או לאנגלית, ואני מרגיש שהיידיש שלי משפיע על יתר השפות. אבל באופן כללי, אם זה עברית או אנגלית או ספרדית, הן שפות כל כך חזקות, שהן כל כך מושרשות בחיינו, שלצאת מהן וליצור אינטונציה חדשה, זה דורש רצון רב, נחישות. זה לא בא מעצמו. אפשר להבין הכל מה שאני אומר, אבל להגשים את זה, זה דורש השקעה של זמן, אבל התוצאה, או התוצאה נפלאה, כשמישהו מגיע לנחלה, והוא מרגיש, הנה, דוס איז יידיש, דוס איז אמס, אז זוי דרף וזיין, ככה צריך להיות, אז הוא טוב לו בלב, כי זה לא רק המילים הנכונות, אלא הנשמה. המוזיקה של השפה זה הנשמה שלה. מרגי וייטר, ינקל בבקשה, הסרטון הבא. שולם עליכם, צווי ורטר, ומרוב צווי ורטר, דרף מרזן, אוי ולכם וורט איזדיבטונונג, למושל, שיין הויז, נכון מול, שיין הויז, der Adjektiv wird betont. Und le Moschel am Spruch genommen, Itzhak Perlman. Im Spruch genommen, der Spruch genommen wird betont, auf niedrigsten Ton, wieder einmal, Itzhak Perlman. Moishev Zkeinem. Moishev Zkeinem. מצד שני, ואתה יודע שזה דבר שהוא יכול בהחלט לקרוא. הדגש בשתי מילים. ביידיש אני אומר, השיין הויז, בניין יפה. ואני אומר, שנל גלופן, ריצה מהירה. אז לפעמים אני גם כן, יש לי יחס קצת ביקורתי, או אני בוחן מחדש, איכן צריכה להיות ההדגשה. תמיד היא צריכה להיות על שם התואר, כי שם אני אומר משהו על משהו. אז ביידיש זה מאוד ברור, השיין אויז. אבל בעברית קורה לעתים קרובות, ביום יום, שאנחנו אומרים בניין יפה. ושזה בניין, כולנו יודעים, מדובר על הבניין, שהוא יפה, זו האמירה, זה מה שאני רוצה להגיד. בעצם היה צריך להיות בעברית, בניין יפה, אז,
אז זה נשמע טיפה מאולץ, אפשר להדגיש את זה בסוגריים. אפשר להדגיש כל מילה ומילה שרק רוצים, אבל בדיבור הרגיל, הממוצע, יש המילה שהיא מקבלת את הדגש באופן טבעי. אז המקרה השני, למשל של שמות פרטים ושמות משפחה, הוא מאוד מעניין, כן? ביידיש אני אומר, יצחוק פרלמן. ואני מאוד משתדל שהתנועה בווקל אה, זול זין בטון. יצחוק פרלמן. בעברית קורא לעתים קרובות, ולא רק בינינו עמחו, אלא גם אצל קריינים בטלוויזיה וברדיו, שהם יגידו יצחק פרלמן, יצחק פרלמן, שידגישו את היצחק, ושזה נשמע לי פחות מוצלח מאשר להגיד יצחק פרלמן, כי יצחקים יש מאות ואלפים, אבל יצחק פרלמן בודדים. יופי, אנחנו ממשיכים, בבקשה. ינקל. שולם עליכם. Mir will nichts reden wegen grammatikale Funktions. Nominativ. Ein Beispiel. Ich bin der Lehrer. Ihr könnt immer hasern. Ich bin der Lehrer. Ich bin der Talmid. Sie steht da. Sie ist das betonte Wort, das bekommt die Aktie von dem ersten Teil, wird betont auf den niedrigsten Klang. Und ich nutze die Hand, um zu sehen, klarer, wie soll das geschehen. Es hilft konzentrieren die Augen und dem Ohr, dem Gehör, in einem Satz. Zum letzten Mal, du stehst da. טוב, ביידיש יש לנו את הפונקציה הגרמטיקלית שנקרא נומינטיב, איך בין דר לרר, לרר מודגש, איך שתי עם דרויסן, אני עומד בחוץ, וזה נותן משמעות למשפט כולו. עכשיו, העובדה שאני מדגיש מילה אחת, אין זה אומר שיתר המילים אינן חשובות או משניות או צדדיות, לא. כל מילה ומילה היא חשובה ביותר ונותנת את המשפט, את המשמעות למשפט כולו, אבל יש ארגון מוזיקלי שכמה שנהיה יותר ערים לו, אנחנו נדבר יותר טוב, נרגיש יותר טוב ונשפיע יותר על הקהל שלנו. עכשיו אני גם אמרתי, דניאל, אבל יכול להיות שאותו משפט רוצים להדגיש דווקא איך, איך בין דר לרר. מגייט הריינינג קלאס ומזאת עשית לכם מנשן, איך בין דר לרר, תוס ון צריך ון זוקנן דוס. תאיר אלי, אני עונה על, על ההערה של אלי, אבל אני עובר לעברית שחשוב לי שכל אחד יבין. אלי ולק אומר שאפשר להגיד איך בין דר לרר, כלומר להדגיש את האיך. אז אני מסכים איתו לחלוטין, ומשפט קודם אמרתי, שאפשר להדגיש כל מילה. אני אתן לכם דוגמה אחרת, מאוד מעניינת. אני יכול להגיד, בעברית אני אגיד את זה. יצאתי מהבית ושמתי לב שלא לקחתי את הארנק. מה הדגשתי? את הו, וו החיבור. אבל הייתה פה איזו כוונה מאוד מיוחדת. רציתי להסב את תשומת ליבי של האחר, שלי, של מי שלא יהיה, שקרה משהו, ששכחתי את הארנק שלי. באופן כללי הייתי אומר, יצאתי מהבית ושכחתי את הארנק שלי, אבל זה הרבה יותר מתאר את החוויה במקרה זה,
להדגיש את הווה עכשיו, ביידיש גם כן, כפי שאני אומר, כפי שאמר אלי, אני יכול להגיד, איך בינדר לרר, למשל, אם אני עומד מול תלמיד חצוף, שהוא חושב שהוא יודע יותר מהמורה, ואז אני מדגיש בפניו, איך בינדר לרר, דו ביסדר תלמיד, אתה התלמיד, אני המורה, אפשר, השפה היא איזה ייצור פלא כזה, שמאפשר לנו כל הזמן ליצור משפטים והתכוונויות ורצונות, הכל בא לידי ביטוי. התיאור שאני נותן מהאינטונציה הוא הכללי, השכיח, הטבעי ביותר, בלי איזה כוונה מיוחדת. כשמדגישים משהו אחר, זה ברוב המקרים כי רוצים להגיד, זה לא, זה כן. כשאני אומר, איך בינדר לרר, הכוונה זה שלא אתה ולא הוא ולא היא הם המורה, אלא אני המורה. אפשר להמשיך עוד טיפה, לא נראה את כל הסרטים, אבל עוד טיפה בבקשה. לפני שאנחנו עוברים, אני בסרט הזה גם אמרתי שאני נעזר ביד בשביל להסביר את הדברים, אבל אני מזמין את כל תלמידיי וכל אלה שרוצים ללמוד את האינטונציה, גם כן להשתמש בידיים וליצור קשר הדוק בין עין ויד ותנועה, כדי שכל הריכוז יהיה במוזיקה, באיך המוזיקה יוצאת. מפני שאם אני רוצה לתרגל, ואני עם חצי ראש בצד וחצי ראש פה, ואני אומר משהו, מאוד ייתכן שאני אפספס את העיקר. אני לא אצליח להתגבר על ההרגלים המושרשים שלי ולהגיע לאינטונציה הנכונה. אני צריך איזו התגייסות של כל החושים שלי כדי להיכנס לאינטונציה הנכונה. עכשיו, אפשר לעשות את זה ביד, אפשר גם לעשות את זה פשוט בראש, למושל. איך בינדר לרר, אתם רואים, אני טיפה מרים את הראש, כי בשביל להגיע לצליל הכי נמוך, אני רוצה להמחיש ולהשמיע צליל טיפה יותר גבוה, אני מרים קצת את הראש, במקרה זה אני אומר, איך בינדר לרר, ועוד דוגמה, איך בין הרויס פונשטופ, הוא זה כתרוף מת מי חבר. איך בין הרויס פונשטופ, הוא זה כתרוף מת מי חבר. כלומר, האמצעים האלה, זה לא משהו שאפשר לזלזל בו, הם מאוד עוזרים במשימה שלנו. טוב, ינקל, ורקנג אין פרויס, בסרטון הבא. שלום עליכם. גרמטיקלי פונקציה, אקוזטיב, דו גיסט אין די הנד, די הנד ורד בטונד, די הנד בקומט די פעולה פונם ורב, דו גיסט אין די הנד, צוזמן פיר, דו גיסט אין די הנד. טוב, ביידיש משתמשים, זה בא מלטינית, כן, בפונקציה הזאת שנקראת אקוזטיב, דו גיסט אין די הנד, אתה לוחץ את ידו, ביידיש אני אומר, דו גיסט אין די הנד, בעברית אני אגיד, באותו מקום, זה מאוד יעזור לנו לאתר את המילה המודגשת, כי זה באותה מילה ברוב המקרים, ביידיש למטה, דוגיסט אין די הנד, בעברית, אתה לוחץ את ידו, ככה אנחנו מדברים בעברית. עוד הערה אחת שלא נאמר פה, לא כתוב מפורשות, אבל הדגש, התחלנו עם הדגש בתחילת המילה, בשאלה או בציווי. הדגש
הקליימקס של המשפט יכול להיות באמצע המשפט, והוא גם יכול להיות בסוף המשפט. התחלה, אמצע או סוף. רק במקום אחד. המשפט לא יכול להתפצל. אם זה שני משפטים, אז כל אחד יקבל את ההדגשה במקום שהוא צריך לקבל. אבל במשפט אחד יש דגש אחד שהוא הכי טבעי. במקרה שלנו, לוגיסטים דהנד, הדגש הוא במשפט, במילה האחרונה. ונראה את הסרטון האחרון. בבקשה, ינקל. שולם עליכם. גרמטיקה לפונקציה דטיב. wenn mir oben akkusativ und dativ der akkusativ wird betont le moschel du gibst ihm die hand beim reusigen von stub lo mir über hasern du gibst ihm die hand beim reusigen von stub doch karega ja no dativ und dativ שיש לו בדרך כלל איזה פרפוזיציה, דוגיסטים דיאן, פארן, פארן זה איזה פרפוזיציה, ואחר כך המשך המשפט, פארנאון אבן ניקלאס, כי הפארנאון אבן ניקלאס הוא מתאר איך או מתי או באיזה נסיבות אתן לוחץ את ידו של האיש, כן? אבל ראשית כל, חשוב לציין שאתה לוחץ את ידו, במקרה זה לפני תחילת השיעור. אז תראו, אני, מאחר וכל הסרטים האלה אתם יכולים לקבל, בלי כסף, בלי תשלומים, הרשות תעביר לכם ברצון, והם נמצאים גם כן ביוטיוב, אז אין טעם ככה להמשיך, יש לנו עוד כמה סרטים שכל אחד הוא חשוב מאוד, אני רוצה טיפה לספר לכם על הניסיון שלי ומה שקורה ואיך הדבר הזה קורה וכמה הפתעות והתרחשויות קורות. יופי, תודה ינקל שיצאנו מהסרטים וגם תהיה הקלטה שתוכלו לשמוע את כל התוכנית. פנו אליי או פונים אנשים שעושים סרטים בעברית, והם רוצים לגבי טקסטים מיידיש לדייק בתרגום, לפעמים לעשות את התרגום כולו, לפעמים לשפר אותו, אבל בעיקר לאמן את השחקנים לדבר יידיש נכונה. זה קרה לי מספר פעמים, וזה מרתק. אתה נמצא מול בן אדם, או שחקנית או שחקן, לרוב צעירים שמשחקים איזושהי דמות מלפני 70 שנה באירופה, מלפני המלחמה, או מהארץ, כן, חרדים לרוב, שדיברו יידיש, ואתה צריך במספר שעות להפוך אותם ליהודי חרדי. הם באים כישראלים, צברים, עם הדיבור שלהם, עם הסלנג שלהם, עם המהירות שלהם, עם הג'סטות שלהם, ופתאום אתה צריכים להחליף את אורם ולהיות מישהו אחר. זה מה שהם אמורים להיות, כי זה התפקיד. אני לא כתבתי את התסריט, אני לא כתבתי את המילים, אבל התפקיד שלי זה לעזור להם בזה. אז הם עבודה מרתקת שכמובן היא יוצאת לפועל דרך הזום, כן? ואתה מיד מרגיש שהם אומרים את היידיש כפי שהיא כתובה, אבל האינטונציה לא נכונה, זרה להם. ואני מסביר, כפי שאני מסביר לכם, עם חוש דידקטי, עם המון סבלנות, פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואתה רואה איך שהביצוע של המשפט ביידיש עולה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, ואתה לא יכול לוותר,
כי אם אתה לא תגיע לנכון, אתה תגיע לטיפה יותר טוב, הכל יתמוטט ברגע מסוים. ברגע שמצלמים את הסרט, המתח גבוה, ויש כל כך הרבה דברים בראש, וכל כך אנשים מסביב, כלום לא יישאר מזה. אפילו אם כמובן מקליטים אותי ואת אותם. אבל כדי שיהיה איזשהו סיכוי שהם לא רק ילמדו בעל פה, אלא שתישאר האינטונציה האותנטית, החדשה עבורם, אתה אמור להגיע לנקודה הזו שהיא פסגת האמת, נגיד את זה ככה במילים גרנדיוזיות. כשהשחקן הוא מגיע לומר את המשפט בצורה נכונה, הוא שם כבר. הוא כבר לא צריך שאני אגיד לו, אוי יופי, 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 וונדרבייר, זה ירשיין, 100%. הוא מרגיש שהוא עשה את הדבר הנכון, ואם הוא חכם, ואם הוא שגדן, ואם הוא מקצוען, הוא יעבוד הלאה והלאה והלאה, כדי שכל המשפטים שלו יגיעו לביטוי הנכון. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם, שמאז שאני, לפני הרבה שנים, מאז שאני הגעתי למסקנה, הנה, זה הסוד של הדבר, זה הסוד של האינטונציה ביידיש, מיד אמרתי לעצמי, אוי אוי אוי, אולי יום אחד אני אגיע לאיזה מעבדה אקוסטית באוניברסיטת תל אביב, או באוניברסיטת ירושלים, ורציתי לבוא לשם כדי להוכיח מדעית שהמשפט הזה שאני אומר שהוא עולה ויורד, הנה שהמשינן, שהמכונות ישרו את זה, אבל לא הצלחתי, זה היה יקר, אנשים עסוקים בדברים אחרים, ובעיקר לא התעניינו במישהו שבא, נאמר, מחוץ לאקדמיה, והוא מביא את הנושא הזה. אבל מה? לאחרונה מאוד הייתה דמוקרטיזציה של המכשירים האלה, שמי שמסוגל לנתח אותם, אני יכול להעביר לכם את המכשירים האלה, שמנתחים את המשפט, אבל רק עם ידע רב, צריך להיות בלשן שמתעניין בנושא כדי לנתח איך אני מדבר, איך הוא מדבר, איך אלפי אנשים מדברים. ואני עד עכשיו עשיתי ניתוחים של שני משפטים, אפשר לעשות ואני מתכוון לעשות עוד ועוד ועוד ועוד, שהם מראים את העקומה של המשפט. אפשר לקרוא לזה ביידיש דם דיזיין, או קונטור in English, כלומר תמיד נוצרת איזה קו מלודי, או שהוא מתחיל מלמטה ולא הולך למעלה, או מתחיל למעלה, יורד לגמרי בסוף, או מתחיל מלמעלה, מגיע עמוק ושוב עולה. אז עכשיו יש לי אמצעי, אני לא אראה לכם את זה עכשיו, אבל אין לי שום בעיה להעביר לכם את הגרף הזה, איך הוא מופיע הגרף הזה? הוא מופיע שלמטה מופיע המשפט שאני אמרתי ביידיש, באותיות לטיניות, כלומר שאנחנו קוראים משמאל לימין, ולמעלה מופיע איזשהו קף שמתאר עם כל עברה איפה הצליל נמצא, באיזה גובה הוא נמצא, וכמובן, היכן נמצא ההדגשה העיקרית. ובגרפים האלה, ככה הסבירו לי, מה שמאוד מעניין הוא שהיצורים, ביידיש קונסוננט in English, אין להם כל כך גובה, אז למעשה, בין מעבר מעברה לעברה, מה שהמכשיר קולט בעיקר, זה התנועה, דם ווקל, והווקל עולה או יורד, וככה מתאר את המשפט שאני רוצה לנתח,
ולהביא לקהל. כמובן שאם רוצים לעשות עניין מקיף מאוד של מצב האינטונציה בשפת היידיש אצל החרדים, חרדים אם זה בבלגיה או בירושלים, בני ברק, ניו יורק ועוד מקומות, מחקר כזה, זה השקעה מאוד מאוד גדולה שהיה רצוי שיהיה, וגם כן איפה שהאינטונציה היא קצת רופפת, כן, לגלות ולהוכיח מה המצב. זה לא המטרה שלי, המטרה שלי זה פשוט להמחיש מה זה הדבר הנכון. אנחנו קצת מתקרבים לסוף, ו... טוב, הסבירו לי, נתנו פה הסבר של רחל אושר, שאומרת שהקוזטיב בעברית זה יחסת המסע ישיר, כן? יש נושא, יש מוסע ישיר ומוסע עקיף. המוסע ישיר זה הקוזטיב, והמוסע עקיף זה הדטיב. תודה רבה לרחל. יש עוד תגובות. הנה, מישהו שאל, יופי, והוא קיבל תשובה. אני לא יכול עכשיו להתעכב הרבה בשאלות, טוב שהיו. אני רוצה לסכם קצת את דבריי. מאוד לא נוח לי שאני לא יכול לשמוע אתכם, לתרגל אתכם, אבל אני מקווה שעוד תהיה הזדמנויות. מדי פעם אני עושה סמינרים של שלושה מפגשים, ושם במרכז עובד התרגול, כן? חוץ מהתרגול שכל אחד שעושה בבית, טוב שיתרגל עם מישהו מנוסה. אבל מה אני רוצה לסכם? אני רוצה להגיד, הנושא הזה, יש לו גם כן היבט פסיכולוגי חשוב. אני הדגשתי בהתחלה שליתר המטרות צריך להוסיף את המטרה של ביטחון, של security, שאתה בוטח בעצמך יותר כשאתה יודע להגיד מה שאתה רוצה בצורה ברורה. עכשיו, זה דבר מורכב מאוד, ופסיכולוגיה זה דבר מאוד מורכב, ואני לא פסיכולוג, ואני לא פסיכיאטר, אבל ההיגיון אומר, וגם הפרקטיקה שלי אומרת, שאם אתה כל שפה, לא רק יידיש, אבל במקרה שלנו ביידיש, אם אתה מדבר ואתה מודע יותר לאינטונציה, אז אתה מקבל ביטחון רב להציג מה שאתה רוצה ולהעביר לאחר, וגם כן יש לך מודד כדי לשמוע ולהבין מה אחרים אומרים. והמשפט האחרון, כי אני רוצה לדייק בזמן, לפני ששואלים שאלות או בכתב או במיקרופון פתוח, היא כזו. ככל שאתה משפר את האינטונציה שלך, הנה אתם רואים, אני כבר אמרתי, ככל שאתה משפר את האינטונציה שלך, אמרתי זה ביידיש, הייתי צריך להגיד, ככל שאתה משפר את האינטונציה שלך, אתה משפר את השמיעה הפנימית שלך. אני לא הולך להתרברב, אבל אם אני שומע דובר יידיש, אז כבר במשפט הראשון, שני, שלישי, אני יכול מיד להגיד, האיש הזה מדבר באינטונציה יידישאית, טבעית, או שהוא למד את השפה והוא מדבר, ויכול להגיד את הדברים המעניינים ביותר. אבל אם הוא היה אומר אותם באינטונציה הנכונה, אז השפעה, ההקרנה של כל מילה ומילה הייתה הרבה יותר גבוהה. ובכן, אני מסיים, ניתנה לי שעה אחת, ואז מה שאתם מעדיפים, או אני שואל את רחל אושר גם כן,
שתשווה בין הדיאלקטים השונים של היידיש, למשל יידיש וילנאית, ורסאית וכו' וכו'. תראו, הנושא של הדיאלקטים ביידיש הוא ענף כרגע בבלשנות מאוד גדול, מתפתח כל הזמן. יש בחור צעיר בשם לייזר בורקו, שהוא מתמחה בנושא הזה, ויש לו אתר, דף פייסבוק, אתם יכולים להיכנס, הוא גדל כל הזמן. מאחר ושאני הסברתי בהתחלה שהנושא של הדיאלקטים הוא קיים בפני עצמו, אבל זה לא משנה את האינטונציה, אז אני לא אכנס אליו, רק אני אגיד לכם שאם למשל אני רוצה בתוך איזה מחזה שלי של פרסה או סטירה וקצת קומי, ואני כותב בכלל יידיש, ביידיש של האיבו, כן, ככה אני כותב, וברוב אני, לרוב אני מדבר ביידיש הזו. אבל אם אני רוצה ליצור אפקט קומי, אני לא אגיד ווס, אני גם לא אגיד ווס, אני אגיד ווס, ווס זה יותר ורשאי או לוג'אי, כפי שג'יביאן ושום אחר. הווס, למה זה יותר מצחיק? כי ראשית כל העברה אחת של ווס או ווס הופכת לשתי עברות, והעברה השנייה, אני יכול מאוד למשוך אותה, אני יכול ווס, כלומר זה מאפשר לי, לא רק שיש שתי עברות וכך אני מגזים ואני מפריז, אלא אני יכול למשוך עוד יותר את התנועה השנייה, למצוות מבוקל. אני מחפש פה עוד שאלות, אבל אם מישהו קל לו יותר לשאול בדיבור, אז ינקל יעזור לנו, הוא יפתח את את המיקרופון. כמובן שלא חייבים שאלות, לי יש הרבה שאלות תמיד, ואחת מהשאלות הגדולות שיש לי ברגע זה, זה כמה נתפס ממה שאני אמרתי, כמה כל אחד קולט את זה. יש לנו עשרות אנשים שסופים ושומעים את התוכנית הזו, ואני יודע שאצל כל אחד הדברים שונים, כן? כל אחד בא מנקודה אחרת. ביחד עם זאת, השאיפה שלי זה שנחזק את הרצון לדבר יידיש בכלל. ככל שנדבר יידיש יותר, הארץ שלנו תראה יותר יפה. יכול לזוג מוח יפידיש. ווס מר ולמרד יידיש, ונזר לנדל, ונזר ארץ ישראל, ואת אויזן שנר. ולזה אני מוסיף, ככל שהאינטונציה תהיה יותר נכונה, אנחנו נהנה ממנה יותר, ואנחנו נפיץ את היופי הזה. אני לא סתם קראתי לסדרת הסרטונים הקצרים שאתם ראיתם, קראתי לזה יידיש זינגציך. כשאני נכנס ליוטיוב ואני מחפש את הסרטים האלה, אני כותב באותיות עבריות, יידיש זינגציך. וינקו נגיד, יידיש מצלצלת יותר יפה, אז היידיש זינגציך, אני רוצה להדגיש שיש פה מנגינה שהיא שלנו ואסור לנו לאבד אותה. תודה לדניאל, אני רואה שאנשים מתחילים לעזוב, אבל אני רוצה לשאול אם יש מישהו שיש לו שאלה ישירה לגבי הנושא של היום. יש שאלה מאוד מאוד קצרה, דניאל, אני אכניס כאן את הקישור לפלייליסט ביוטיוב, כך שאנשים יכולים להגיע אליו? בסדר? בסדר גמור, אז הנה זה כאן לכל מי שמעוניין בו. אוקיי, אז
נוכל להיפרד. דניאל, יש לך עוד משהו? אני מוכן, אני שמח שנפגשנו. תודה רבה לך, יהודי. תודה לכולם. תודה לכולם. להתראות בפעולה הבאה שלנו. להתראות. שיינם דנק. תודה רבה. תודה רבה. תודה גזונט. באמת תודה רבה.